ילדי הוט, היי לכולם, אז הסרט של הפסטיגל, של פליי פסטיגל, נמצא עכשיו בהוט VOD יאנג. מחכים לכם ב-VOD, אז לא אכפת לי מה אתם עושים עכשיו. לכו לראות את זה, כי זה וואי. רוצו. אתם לא מבינים איזה סרט הכנו לכם. תנסו, תצפו, ויאללה, אני גם אוהב לראות עכשיו, ממש. אוהבת מלא, נשיקות. תהנו. מחכים לכם שם.